אז היום נעשה מצלמת רכב ברכב הזה. מכיוון שהמצלמה מתחברת ישירות למצבר, נתחיל בפירוק הפלסטיקה ומציאת קו המתח שלנו. נמשיך לפרק ונשחיל את החוטים, ואל דאגה, בסוף אנחנו נחזיר הכל. כעת ניגש לבגאז' בשביל להתקין את המצלמה האחורית. עכשיו נחבר את המצלמה הקדמית. ונחבר את המצלמה האחורית. והנה תמונות שצילמנו מהמצלמה האחורית.